מזל טוב משה, סליחה, מרוב התרגשות לא הייתי מנומסת, כבוד השר משה מונטיפיורי, בכלל לא רואים עליך את הגיל, לא להאמין שאתה בן 100. בגיל כזה בטח עברת דבר או שניים, רוצה לספר לנו קצת על עצמך? Good day, miss. Well, ראשית כל אני לא שר, אני סר. זהו תואר אמינות שקיבלתי מהמלכה ויקטוריה, a knighthood, you see. תואר כבוד, אבל שר? לא. אולי לא מעט, אני לא פוליטיקאי, אני יותר איש מעשי. רואים את סמל המשפחה שם? מה כתוב כאן? ירושלם, כן כן, בלי יהוד. באישורה של המלכה ויקטוריה בכבודה ובעצמה. תראו איזה סמל מפואר, אבל לקבל הכרה בדתנו, מסורתנו ומורשתנו מהאדם הכי חשוב בממלכת האנגלית, יותר חשוב מכל דבר בעולם. אין חשוב כמורשה והמשכה. Yes. Me and Judith, אהובתי זכרה לברכה, לא היו לנו יהודים. אבל בשבילנו כל יהודי העולם הם ילדינו. והם ימשיכו את מורשתנו ומורשת העם העברי. My dear, אין דבר שלא הייתי מוכן לעשות למען עמנו, ואין מקום שלא הייתי מגיע אליו. כשחטפו את אדגרדו, הילד האהוב, בן השש של משפחת מורטרו. הגעתי מיד לרום כדי לשחרר אותו. כשהאשימו את מנהיגי הקהילה היהודית בדמשק בחטיפתם ורציחתם של נזיר נוצרי ומשרתו המוסלמי לצורך שימוש בדמם לאפיית מצות. נו, סיריוסלי. הגעתי מיד לדמשק ואפילו לסולטן הטורקי. שמתי לו ביד איזה בקשיש קטן והשגתי ממנו התחייבות להגנה על היהודים. אבל ירושלים. ירושלים הייתה האהבה שלי. היא, וכמובן אשתי, יהודית. כמה אני אוהב את העיר הזאת. כל כך הרבה דברים עשיתי כאן, ואני שמח שעד היום עוד זוכרים אותי, כאן כשמטיילים ליד תחנת הקמח שהקמתי, כדי לשכנע היהודים לצאת מהחומות ולהתיישב כאן במשקלות שאננים. וכל מקום שם בירושלים נקרא משה. מבקש אתה ללכת לאחד ממשה, אך שוכח אתה את אותה מילה קטנה שנתפלה למשה, ואתה הולך ממשה למשה, ואין אתה מגיע למשה זה שרצית. כמה משה על שם מונטיפיורי כיום, בדיוק כתמול שלשום.